עובדות ועובדי אלתא היקרים, אנו בפתחם של יום הזיכרון 2025 ויום העצמאות ה-77 שיחליף אותו במשמרת הציונית ב8 בערב בדיוק, כפי שאנחנו עושים בעשרות השנים האחרונות. זה שינוי חד וכואב בדקה, זה מעורר אי נוחות לפעמים, זה ישראלי. זר לא יבין זאת. בשבילי זהו החג הכי משמעותי בשנה. כמעט בכל שבוע עולה בי מחשבה כמה לא מובן מאליו שיש לנו מדינה עצמאית. השנה יום העצמאות סוער במיוחד, ולחגיגות העצמאות יש משמעות אפילו גדולה יותר. מדינת ישראל בשנת ה-77 לעצמאותה נמצאת זה שנה וחצי במלחמה הארוכה ביותר בתולדותיה, ב7 חזיתות במקביל. האסון של 7 באוקטובר העמיד אפילו אותנו, המורגלים בחיים קשוחים, בפני שבר קשה לעיכול. המוני אזרחים נחטפו למנהרות, עשרות יישובים נכבשו על ידי חמאס לכמה שעות, 250,000 איש פונו מבתיהם בצפון ובדרום. שמעתי השבוע ממבקר המדינה כי אפילו כעת 10,000 בתים בצפון הרוסים ולא ניתן לחזור אליהם. כ-500 טילים בליסטיים ארוכי טווח מאיראן ותימן נורו אלינו. בהחלט אירועים שהיו ממלאים 50 שנים במדינה אחרת. ועם כל השנה הקשה צריך לזכור, בכל 3,000 השנים שלנו בערך כעם בארץ ישראל, היינו עצמאים ומאוחדים בקושי 300 שנים. 10% מהזמן. זהו. אני מאחל לכולנו שלא ניקח גם השנה את העצמאות שלנו כמובנת מאליה, ולא נשכח שכבר קרוב ל-600 ימים, עשרות רבות מאזרחי המדינה עדיין נמצאים בתת תנאים ומעונים בשבי במנהרות חמאס. אסור לנו להתרגל למצב ולזנוח לרגע את האתוס עליו גדלנו כולנו, הערבות ההדדית המיוחדת שלא משאירה אף אחד מאחינו הקורא לעזרה. זה יהיה הצעד הראשון ההכרחי לשיקום אמיתי של הרוח. ולסיום, בנימת גאווה ציונית לא מוסתרת. המערכות שלנו לקחו חלק מרכזי מאוד במלחמת האין ברירה השנה. ואנשינו עבדו מסביב לשעון והיו תורם מהותי להצלחה שלנו להפוך את הקערה ולהבטיח שגם השנה נחגוג עצמאות למדינת ישראל במובן הפשוט ביותר. אנחנו גם מסתובבים בכל העולם להציע את המערכות שלנו ומגלים שוב ושוב שמה שנראה לנו לפעמים ברור וטריוויאלי בתחום העיסוק שלנו הוא קיר בלתי עביר לרוב המדינות בעולם. הן לא יודעות לפתח ולייצר מערכות מכה מתוחכמות כמונו, לוחמה אלקטרונית, מטוסי משימה או רכבים רובוטיים. הן לא מסוגלות לייצר את מרכזי הסייבר שלנו. לא קנדה, לא פינלנד, לא הודו ולא קולומביה. בכל זאת, יש בכישורים שלנו, ברוח שלנו ובחוצפה שלנו משהו מיוחד. חג שמח לכולם.